יבול מחו"ל נחשב אצל רבים כמהודר ביותר בשנת השמיטה. האם באמת כך הם פני הדברים והוא נקי מכל חשש הלכתי? שאלת יבוא הפירות והירקות מחו"ל איננה חדשה, והיא נידונה כבר בתקופת התנאים. באותה תקופה חכמים אסרו את היבוא מחו"ל. הם חששו שמא מכירת פירות מחו"ל בארץ תגרום גם למכירה של פירות שביעית ולזלזול בהם. החלטה זו מטבע הדברים יצרה מחסור חמור בפירות וירקות בארץ, כשהגידול המקומי בשמיטה דל והיבוא נאסר. בתקופה מאוחרת יותר, רבי יהודה הנשיא, שראה את מצוקת הציבור, התיר לייבא מחו"ל פירות וירקות לארץ. החלטה זו שיפרה משמעותית את איכות החיים בארץ בשנת השמיטה. אחת העדויות המשמעותיות לכך הובאה בירושלמי. רבי זעיר המסביר שבכל התקופה שבה היה אסור לייבא פירות וירקות לארץ, חכמים נמנעו מלעבר את שנת השמיטה, מפני שלא רצו להוסיף לה חודש נוסף ובכך להכביד על הציבור. ואילו לאחר שרבי התיר לייבא פירות לארץ, קבעו שגם שנת השמיטה יכולה להיות שנה מעוברת, כפי שהתרחש השנה. גם לאחר שהתירו חכמים לייבא ירק לארץ, עדיין חששו שמא הדבר יגרום גם למסחר וזלזול בפירות שביעית. ולכן קבעו שפירות חו"ל שנכנסו לארץ לא יהיו נמכרים לא במידה ולא במשקל ולא במניין, אלא כפירות הארץ. וכך גם נפסק להלכה שאסור למכור פירות חוץ לארץ במידה מדויקת. לדוגמה, אסור לקבוע את מחירם על פי משקל או למכור יין על פי ליטר, אלא הקונה ייקח כמות כלשהי משוערת והמוכר יקבע לו מחיר באופן שאינו מחושב ומדויק. כל זאת כדי שלא יתבלבלו עם פירות קדושים בקדושת שביעית וימכרו אותם כך. אז מדוע בעצם בימינו מוכרים יבול חו"ל כרגיל כמו בכל שנה? לדעת הרב קוק, התשובה טמונה בכך שכיום רוב פירות הארץ שייכים להיתר המכירה והם אינם קדושים. מספרם הכולל של פירות אוצר בית דין שבשווקים איננו גבוה, ולא מוצדק למכור את כל הפירות מחו"ל באופן מיוחד רק בשביל הפירות הקדושים המועטים. הרב מרדכי אליהו הסיק מכך שבעצם גם הפוסקים שמתנגדים להיתר המכירה נהנים מקיומו, בכך שהם יכולים לקנות ולמכור פירות חו"ל כרגיל, וכלשונו לא תמצא אדם מחמיר ככל שיהיה שלא יבוא לבקש ברבנות שיבצעו את היתר המכירה כדי לאפשר מזון מחיה לו ולבני ביתו בשנת השמיטה. חלק מהפוסקים שאינם סומכים על היתר המכירה נתנו סיבה אחרת לכך שמקלים במכירת פירות מחו"ל כרגיל. לדעתם, כאשר הפירות נמכרים בחנויות מיוחדות שמכריזות שבהם לא משווקים פירות שביעית, הדבר ניכר, והחשש שמא יבואו לנהוג כך גם בפירות קדושים איננו קיים. כעת נשוב לשאלה שבה פתחנו. האם יבול חו"ל הוא הפתרון האידיאלי שנחשב מהדרין בשמיטה? על פי מה שראינו עד כה התשובה איננה פשוטה. גם על מנת לשווק יבול מחו"ל משתמשים בהיתרים וקולות שונות. וכל זאת, עוד לפני שהזכרנו את הנזק הכלכלי הגדול שנגרם לחקלאות הישראלית, בכך ששערי היבוא נפתחים לרווחה בשנת השמיטה, על פי ניסיון העבר כמות היבוא בשנים שלאחר השמיטה רק גדלה וגדלה, ולמעשה השמיטה מהווה דחיפה משמעותית להגדלת כמות היבוא ומותירה צלקת על החקלאים היהודים המיישבים את אדמת הארץ.